step behind the curtain, take your clothes off. I am the Patriarch of the Greek Orthodox Church in Israel. You have any diplomatic papers on you to confirm that? No, because your government does not give them to me. Δηλαδή ουσιαστικά μου λες ότι για να πάρω εγώ την επιστολή αναγνώρισης από την Ισραηλινή κυβέρνηση πρέπει να πουλήσω το ξενοδοχείο στον Εβραίο. اليوم اجوا سألوا عليك. مين اجا؟ الأمن الوقائي، حققوا معي. אני לא אצליח בעבודה חדשה. אתה מנסה יותר מדי לנרמל אותה. זה בסך הכל הצגה לצבא, שבועיים שלושה, וזהו. למה אתה לא סומך עליי? חתמתי על מכתב. מכתב שאתה כתבת. אני רוצה להפסיק להיות המטפלת של מאיה, מרגישה רע עם זה. את יכולה לעזוב מחר מבחינתי. מאיה, מה את עושה? אני חייבת משהו. בוא. מחר ב-5? That I am in no need of any recognition from any government. And despite the misery they put me through, I will never sell. Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Ναι, τους ευσεβείς. Και επάκουσον ημών. اسمع، خطرت في بالي قصيدة لازم أكتبها قبل ما أنساها. دايما نفس القصة، قرب يوصل دورنا. قلم. بلاقي مع حد قلم. شو ما كان صعب هون أكتبها، بدها محل أحلى. Σώμα και αίμα Χριστού. Μεταλαμβάνει ο Δούλος του Θεού. Μεταλαμβάνει ο Δούλος του Θεού. Σώμα και αίμα Χριστού. كيف لذاك البرعم أن يتجرأ؟ كيف له أن يتحدى ظواهر الطبيعة ويبقى متشبثاً بأرض يهواها، زارعاً فيها بذور شغف وشبق، لينبت فيها زهرة تحمل شذا البخور الذكري المهيمن، شذا الهيكل في نهاية قداس الأحد. يرديك أرضاً مستسلماً دون حول لك ولا قوة، كالمسحور بخيوط ضوء في حلكة ليل، تذهب منقاداً خلفه نحو الهلاك أو الخلاص.
על הרכבת. Please validate as soon as you enter the train. תחנה האחרונה, הר הרצל. אני לא יכולה. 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 מאיה? אני לא יודעת איפה אני... תבואי לקחת אותי עכשיו! מאיה, חכי רגע, מה קרה? אני לא יודעת איפה אני ירדתי בתחנה הזאת יכולה. בבקשה תבואי לקחת אותי! מאיה, תנסי להירגע רגע, את יכולה לנסות? לא! אני בטוחה שאת יכולה. בואי נחכה קצת. עכשיו יותר טוב? אמרתי לך שלא, תבואי לקחת אותי כבר! בואי ננסה קודם משהו ביחד. אם זה לא יצליח, אני אבוא, אבל אני בטוחה שזה יצליח. טוב. אוקיי, יופי. את רואה סופרמרקט? שנייה, אני צריכה להתרחק. אני לא רואה שום סופרמרקט, אבל כן יש איזה שני בניינים לבנים גבוהים. אוקיי. פשוט ירדת תחנה אחת אחרת, צריכה לחזור קצת אחורה. תלכי כל הזמן למדרכה, תחצי רק באור ירוק, ואני אחכה לך בתחנה שלי, בסדר? בסדר, אז את תישארי איתי על הקו כל הזמן? בטח, כל הזמן. תלכי על המדרכה עד שתראי אותי בתחנה. אני מתחילה. כן? הגעתי. חשבתי שכבר לא תגיע. למה? אמרתי לך שאני אבוא. למה, את לא שמחה? בטח שאני שמחה. הבראוניז כבר מוכנים, נכון, אסתי? כן. תוציא. אפשר מגבת? וואו. מסות בפה. בדיוק מה שאני אוהבת. ממש מעולה. מעכשיו את כל שבוע עושה כזה בבית. גם לי קשה לעזוב מאיה. אבל נוכל לדבר בטלפון ולהתכתב בוואטסאפ. ובהזדמנות, כשנרגיש שזה נכון עם אבא, נוכל להיפגש. אפשר אפילו ללכת לסרט. אני ומאיה דיברנו על זה שבחיים קורים דברים שלא תמיד סבבה לנו איתם. זה נכון. מאיה, מתנה. מאיוש. זה בשבילי? איזה כיף, מה את בחרת? כן, היא. את רוצה לספר לאסתי מה קנית לה? היא לא חייבת. מאיה אומרת שאת מתעצבנת שהמטריות מטפטפות לך בכניסה לבית, אז... אולי בכל זאת נגיד לה? טוב, בקיצור זה מחזיק מטריות.
בול. תודה, מאיה. קורה שאת יורדת בתחנה הלא נכונה, הכי טוב זה להתקשר אליי. בסדר, אתה צריכה לחפש באנשי קשר ולא שום דבר. את לוחצת אחת ואת מגיעה ישר אליי. מה, את שמעת מה אני אומר לך? זה חשוב. כן, כן, אני יודעת, העולם מלא במפלצות. בדיוק. אני רוצה להישאר איתך. אני הולך לעבודה, ממי, אין לך מה לעשות שם. לא אכפת לי. מאיה, אני יודע מה יקרה אחרי 2 דקות. את תתחיל להשתעמם לי. מאיה? מאיה? תסתכלי עליי רגע. טוב, אני אשאר איתך. אשאר איתך, בואי. טוב מאוד. יפה מאוד. טוב מאוד. כל הכבוד! רוצי! יפה! טוב מאוד. כל הכבוד. ראית את זה? אתה בטוח שכל הטקסט נכנס? כי זה הרבה. אני לא מבינה איך זה... חיכיתם לי הרבה זמן? לא, הגענו לפני כמה דקות. תכיר, זה איתן? אהלן, איתן. זה יהיה הגודל של זה. העירייה מתעקשת על מידות. את יודעת מי יהיה כתוב פה? ברור. במקום זה נרצח בימי בין המצרים יואל צוקרמן, השם ייקום דמו, בידי בני עוולה, בעת שעסק בגאולת בתיה של ירושלים. בדמה היא חיי, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. מה אתה אומר? יפה מאוד. באמת. יפה. תראה לו עכשיו. כן, טוב, אז אני עמדתי כאן, יואל עמד כאן. ואז הוא רצה לראות את הקומה העליונה, אז התחלפנו.
ואז הסתכל למעלה, ואז זה קרה. אני רוצה שתסיים את מה שהתחלתם. מה? לגאול את הבית? לא חשבת על זה עד עכשיו? לא, ברור שחשבתי על זה, אבל... התכוונתי לדבר איתך, אבל רציתי לחכות עוד קצת. מה יש לחכות? זה הדבר שהכי הייתי רוצה שיקרה עכשיו. יקרה. אני אתחיל לעבוד על זה מיד אחרי המלון. נקרא לזה בית יואל. רעיון יפה. אני חושבת על זה שזה הדבר האחרון שהוא ראה בחיים האלה. האבנים של ירושלים. אני חושב על זה לא מעט. ברור. זה כמעט היית אתה. פתח זריז. תודה, רודי, שנשארת איתה. זה ככה מאז השיעור ספורט? כן. מה יוש? שיקרת לי, אבא. אמרת שתישאר. נכון, ואני נורא מצטער. חשבתי שאת בסדר. שקרן. שקרן! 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 נכון, אני שקרן. אני שקרן. את סולחת לי? לא, כי אתה כל הזמן משקר לי! אני יודע שקשה לך אחרי שאסתי עזבה. אסתי זאת המטפלת של מאיה באומנות. היה להם מפגש פרידה הבוקר. כן, אני יודעת, ענת אמרה לי. לא הייתי צריך לקחת אותך לבית ספר, ולא הייתי צריך להשאיר אותך לבד. ומעכשיו אני אהיה איתך כל הזמן. בסדר? מאיוש. סליחה. תודה. ומה זאת החליפה הזאת באמצע החיים? ככה אני מתלבש לדייטים. מותר לשוטרות? אני לא שוטרת, אם עדיין לא קלטת את זה. טוב, סוכנת קוראים לזה, נכון? סוכנת סמויה. זה פרילנס. אז מה? לאן הולכים? לילה במלון בוטיק שווה. נראה לך? את חייבת לי. לא רק שאת באה איתי, את גם תהיי אשתי. Are there any constructions without permission in the hotel? I have to check it, but even if there are, nobody complained about it for the past 40 years. Okay, can you get me a copy of the hotel plans? It's important to the sheikh that all matters are taken care of. Every small detail. I'm sure everything will be arranged with the city hall after the selling. Thank you. Please. And who is this? This is our patriarch, Theodore II. We put it up just 2 weeks ago. Would it be okay to take it down? My wife is an interior designer. She's involved in all of our projects. And she does a beautiful work. Shall we go to the storage area? Yes, please.
Γεια σου, Ανδρέα, παιδί μου. Ελπίζω να μην διακόπτω το ιερό σας έργο, Μακαριώτα. Ανδρέα, γνωρίζεις πως πάντα με χαροποιεί να δέχομαι τηλεφωνήματα από την Αθήνα. Πες μου πώς μπορώ να σε βοηθήσω. Θα θέλαμε, Μακαριότατε, να σας μιλήσουμε για την πώληση του ξενοδοχείου στους Εβραίους. Μα έχω μιλήσει γι' αυτό ενώπιον του ποιμνίου μου, Ανδρέα. Μπορείς να το μεταφέρεις και στους φιλτάτους της Ιεράς Συνόδου. Όλοι εδώ σας θαυμάζουν και σας εκτιμούν για το βήμα που κάνατε, Μακαριώτα. Ωστόσο, εάν μου επιτρέπετε, υπάρχει και πίεση πολιτική. Δυστυχώς δεν γνωρίζετε όλες τις πτυχές της ιστορίας, Μακαριότατε. Ανδρέα, το ξενοδοχείο είναι εκτός συζήτησης. Νομίζω έχω γίνει σαφής. Καταλαβαίνω. Μόνο μία τελευταία φράση, αν μου επιτρέπετε, Μακαριότατε. Όπως θυμάστε, δεν έχετε λάβει την επίσημη επιστολή αναγνώρισής σας ως Πατριάρχης. Πράγμα που σημαίνει ο διορισμός σας μπορεί να ανακληθεί. Και μπορεί επίσης να μην υπάρχει άλλη εναλλακτική από το να προσφέρουμε στην Ισραηλινή κυβέρνηση έναν Πατριάρχη πιο προσφυλή στις ανάγκες της. Με απειλείτε, Ανδρέα? Προς Θεού, Μακαριότατε, προς Θεού. Όμως υπάρχουν υψηλά ειστάμενα πρόσωπα τα οποία λένε ότι εάν είστε αντίθετος στην πώληση είναι σαν να παραιτήσετε από τα καθήκοντά σας. Καταλαβαίνω. Να μεταφέρει τους χαιρετισμούς μου. Όπως επιθυμείτε, Μακαριότατε. יש לך ריח שאני אוהב. את יודעת שריח מנבא קשר הכי מוצלח שיש? כן? כן. בשביל מי אתה עובד? בשביל השייח מוחמד א-ת'אני. אין שייח כזה. טוב, מה זה משנה עכשיו? היינו לנו ביחד וזה העיקר, לא? בשבילי כנות. זה העיקר. אני עובד עם מישהו שקונה נכסים במזרח העיר. בשביל מי? סתם מישהו שעובד עם עמותה יהודית. אמא שלך יודעת מזה? כן. היא מקבלת הכל ומבינה. קשה לי להאמין. הם ממילא רוצים למכור ואני עוזר להם. אני משיג להם תנאים יותר טובים. טוב. בוא נראה מה יש ב-VOD. קרן? קרן? ضروري لازم يتنظفوا، والقاعة خبري الشباب يجهزوها، محجوز اليوم عشان المعرض، تمام؟ ما نخليهم كمان يجهزوا الكراسي والطاولات، 50 كرسي 100.
It was an honor and pleasure to have you in our hotel. Hope you are satisfied. May I send the maid? May I send the maid? Oh, of course, of course. I didn't update you, but my wife had to leave early. A disaster in our project. Oh. But both of us had a lovely time, thank you. البارمان خبرني إنه السيدة فتوش شربت كحول عنده $540. I apologize on her behalf. It's a weakness that she's dealing with. But I pay that, of course. Check out. Check out? So... Thank you. נדב? נדב? לאן נעלמת? סבתא שלי נפלה, נדב. שעת אצלה כל הלילה בבית חולים. השארת לך פתק, לא ראית? לא. תשמע, זה לא בסדר שהשארת אותי בלילה לבד. פתק זה לא מספיק. היית צריך להתקשר. צודק, סליחה. טוב, נו. איך סבתא? היא מרגישה סבבה עכשיו. טוב, זה העיקר. טוב, אז בוא נלך לשתות משהו, אני רואה שהבאת חלב. מה התלבשת כל כך חגיגי? אתה... סבתא אוהבת סטייל. בסדר. תודה. תגידי תודה, מאיה. תודה. נלך לשווארמה אחרי המילקשייק? שתספיקי חלק מהמשמרת לפחות? אתה הבטחת שאתה תהיה איתי כל הזמן. טוב. אבל רק שתדעי לך שבלי לעבוד, את לא תוכלי להתגייס לצבא ולקבל את המדים שכל כך רצית. לא אכפת לי. אוקיי. אני רוצה דובדבן. זה לא דובדבן אמיתי, זה דובדבן משומר. זה איכס. מה אכפת לי משומר? טוב, אני אלך לבקש שיביאו לך, בסדר? תשארי פה. אני כבר חוזר. שלום. אהלן. קוראים לי מומי, אני זה שדיווחתי לעירייה על השירותים הלא חוקיים פה. 40 שנה השירותים לא הפריעו לאף אחד, למה? כי אני רוצה לגמור לך את המקום. מה יש לך נגד המלון היפה שלי? מה אתה רוצה ממני? אני רוצה שתלך לבוס שלך, הפטריארך, ותגיד לו להיפטר מהמלון הזה. תגיד לו שכל אגף הבנייה של העירייה יושב לכם על הזנב. עדיף שימכור את זה לשייח הקטרי. תעבירו את הצרות אליו, מה אתם צריכים את זה? אתה קשור לשייח הזה? כן. נייעץ לו לגבי כל מיני נכסים פה בארץ. מה אתה אומר? לך תעבוד על מישהו אחר, שייח קטרי. למה אתה מזלזל? אני עובד אצלו, יש לו עסקים בכל העולם. אתה יכול לפנות לאתר שלו, תראה. יאללה, יאללה. נפגשת עם אשרף ואשתו, הנציגים שלו. בהתחלה עשו רושם של מקצוענים, ונתנו טבים טובים, וכולם היו מבסוטים עליהם. עד שמה? עד שהאישה שתתה שמפניה על הבר בלי הכרה, ועוד הזמינה את כל מי שהיה שם לשתות על חשבונה. בעברית. מיד כולם הבינו שזה בולשיט. עם מי הגעת למלון? עם אף אחד? אני אתן לך עוד הזדמנות אחת לענות לי. סתם מישהי שרציתי להרשים. קוראים לה קרן. מאיפה הגרלת אותה? מאיפה? זו הסוכנת שמכרתי לה סמים. כמה פעמים אני אמרתי לך לא לערבב עסקים ואהבה? צודק, בוס. אז למה אתה לא שומע לי? אלוקים מאורות. מה השעון הזה עושה אצלך? נשבע לך שאם לא תענה לי, אני יורה בך דרך הכרית. אני חושב שזה של הבת של עשיו.
אני לא זוכר איך קוראים לה. רניה, ואין סיכוי שהייתה פה. רניה לא, אבל עיסאם כן. תוריד את זה ממני. מתי? שלשום. הוא עשה פה כביסה כשמר לנדאו היה בחוג שחמט שלו. אני נשבע לך שזה היה בכיס של המכנסיים שלו, הוא גם מתקלח פה. ואיפה הוא עכשיו? אני לא יודע. הוא ישן באיזה מחסן בתלפיות של איזה ספק שלו. מימי העסק שלו בבקלאות, סוכר, סמסם, אני לא זוכר. תוריד את זה. לך תחפש מישהו אחר שיחתום לך למלון. אני התפטרתי. באופן רשמי עכשיו. טאדאם, תראי מה מצאתי. תשים לי. זה היה בכיס שלי כל הזמן. תגיד לי, אפשר לשאול אותך כמה הוא משלם לך לחדר? זה בחינם, בשביל שישן כאן בלילה. יש פה הרבה פריצות בשכונה, זקנים, אתה יודע. תראה, האמת היא שלפי ההסכם שלנו הוא צריך גם לשטוף כלים וגם לעזור לי בקניות, אבל הוא לא תמיד מקפיד. יהיה בסדר, אני אדבר איתו. יאללה, תגידי יפה שלום למר לנדאו. שלום, מר לנדאו. היה נעים מאוד, מאיה. The flash of the camera does damage the color pigments. Every year, these wonderful colors fade. And then, of course, we have to get the restoration experts in here. The only people left who still know how to do this with plaster are in Italy. But the costs are astronomical. On the other hand, we don't wish to deprive our worshippers from their memento. So we have decided that for each photograph taken, we will be charging a symbolic amount of $10 towards restoration expenses. Thank you, thank you. Thank you. Oh, thank you. Thank you. I'll be back in a minute. Thank you. Είναι μερικά ψηλά μόνο. Το συνηθίζουν σε εκκλησίες σε όλο τον κόσμο, μακαριότατη. Ναι. Θέλω να σου μιλήσω για κάτι, για τη συζήτηση που είχαμε στον κήπο. Για το ξενοδοχείο. Ναι. Θα το πουλήσω. Στη λειτουργία είπατε πως δεν πουλάτε. Στη λειτουργία είπα αυτό που ήθελα να πω. Τώρα θα κάνω αυτό που πρέπει να γίνει. Όπως επιθυμείτε τη μακαρότατη, θα επικοινωνήσω αμέσως μαζί του. Και να του πεις ότι η πώληση του ξενοδοχείου θα συμβεί μόνο εάν και εφόσον υπογραφεί η επιστολή αναγνώρισης. Γι' αυτό δες που βρίσκονται με αυτό το ζήτημα και ό,τι άλλο χρειάζεται. Και αυτό να μείνει εντελώς μεταξύ μας, όπως καταλαβαίνεις. Εννοείται, μακαρότατη. Θα τα φροντίσω όλα εγώ. Αυτό ακριβώς θέλω να τα φροντίσεις όλα εσύ. Εγώ θέλω να βάλω μόνο μία υπογραφή. Μάλιστα. אבא, שכחתי את הבראוניס באוטו. לא משנה, ביי. שלום? סגרתי עם הנציג של הפתח. תלוי בכמה. 34. הוא לא הסכים לרדת אפילו ל1,000,000. לא, 34 זה יותר מדי. מה, אני לא אצליח למכור את זה לוועד המנהל, אתה חייב לנסות להוריד אותו. טוב, בסדר, אני אנסה. בכל מקרה, הפטריארך לא יגיע בעצמו לחתימה, הוא מפחד. אז הנציג שלו יגיע במקומו עם ייפוי כוח ממנו ודרכון שלו. בסדר? אם זה חוקי, אין לי בעיה עם זה. לא הכרת בינינו. אוי, סליחה, זאת מאיה.
נעים מאוד, מאיה. אני מאירה, חברה של אבא. תישארו לארוחת ערב? לא, לא, לא. היה לנו יום ארוך היום. בסדר, סתם ארוחה פשוטה. חביתה וסלט. אולי צ'יפס. אבא? אני רוצה צ'יפס. את רוצה צ'יפס? אני רוצה צ'יפס. טוב, ביי. יש מלח איפשהו? כן, פה. תודה. וואי, זה קטשופ עם צ'יפס, לא צ'יפס עם קטשופ. מישהו רוצה חביתה? מאיה? לא תודה, אני לא אוהבת ביצים. וסלט? כן. תביאו לה עוד צלחת, בסדר? אני לא אוהבת צ'יפס שהסלט נגע בו. טוב. האמת שגם אני ככה. אני לא סובלת צ'יפס רטוב. בבקשה. תודה. את יכולה לשים לי. זהו, זה מספיק. תודה. תן לי. צריך לגדול אתה. מי נראה הכי גדול? מה? הוא אמיצי. We'll just get the most expensive wine you have. We're celebrating. It's $220. Yes, that one. That's about half your salary. It's okay. He agreed to sell. We're leaving. Look. There is a small forest just behind it. Let's go to the next image. The kitchen is made of maple. Exactly as you wanted. In 2 weeks, we'll get the money and we pay for it. It's only 2 million Canadian dollars, which leaves us with another 2.95 US dollars to live on. It's a good option, I think. What's going on? You have to understand. It's different for me. I have a husband. I don't love him anymore, but still, I don't want to hurt him. And I have Butros. You're worrying that he will not want to come with us to Canada. Yeah. Among other things. But he's a mommy's boy. It's true. I'm sure that he'll want to stay with his little sister he always wanted. He doesn't even know about her. Her. And we still don't know it's a her. I hope it's a her. خلينا ننسى كل شيء. بس لا علي وحدي. تقدري؟ بحاول. No, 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 no. I'm such a fool. No. Sure. You can't drink wine. You're pregnant. Just a little. Thanks for taking care of me, Yorgos. Yorgos. Since I entered the church when I was 15, everyone calls me Sophronius. You're the only one calling me Yorgos.
still have to get used to it. Yeah. All right, just a little, okay? صح. صح. בגלל שאני עובדת במסעדה, זה יוכיח להם שאני תפקוד גבוה, ואז אני אתגייס לצה"ל. איפה זה נמצא? אבל לשם כולנו, נזמין ממך שווארמה. זה שיפודי רועי. אתה חושב שהם ייתנו לי למלצר אחרי מה שקרה פעם קודמת? בטח, הוא כבר אמר לי כן. אז תבואו ואני אמלצר לכם. יאללה, קבענו. מי רוצה עוד קרמבו לכבוד הגיוס של מאיה? חלקת? תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, מאיה. כפרה שלי. לחיים. חיים. מאיה.